فيا كان مشيت كل عادات بني إسرائيل ويومر عليهم إلي הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור כחומיתכם תרומה לאדוני כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים ואורות אלים מאודמים ואורות חשים ועשה שיטים ושמן למאור ופסמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני את המשכן, את אהלו ואת מכסהו, את קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו, את עמודיו ואת אדניו. את אהרון ואת בדיו, את הכפורת ואת פרוכת המסך. את השולחן ואת בדיו, את כל כליו ואת לחם הפנים. ואת מנורת המאור ואת כליה ואת נרותיה ואת שמן המאור ואת מזבח הקטורת ואת בדיו ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת מסך הפתח לפתח המשכן את מזבח העולה ואת מחבר הנחושת אשר לו את בדיו ואת כל כליו את הכיור ואת קנו את קלעי חסר את עמודיו ואת אדניה ואת מסך שער חסר את יתדות המשכן ואת יתדות החסר ואת מטריהם את בגדי הסרד לשרת בקודש את בגדי הקודש לאהרון הכהן ואת בגדי בניו לכהן ויסעו כל עדת בני ישראל מלפני משה ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבה עבודתו ולבירדי הקודש ויבואו הנשים על הנשים כל נדיב לב הביאו חכבנים
וטבעת וחומז, כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תנופת זהב לאדוני. וכל איש אשר נמצא איתו תכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ועורות אלים מאוד דמים ועורות חשים הביאו כל מרים תרומת כסף ונחושת הביאו את תרומת אדוני וכל אשר נמצא איתו עשה שיטים לכל מלאכת העבודה הביאו וכל איש החכמת נף בידיה תבוא, ויביאו מתווה את התכלת, ואת הארגמן, את תולעת השני ואת השש. וכל הנשים אשר נשא ליבן, אותן בחוכמה תבוא את העזים. והנשיאים הביאו את אבני השואם ואת אבני המילואים לאפות ולחושן ואת הבוסם ואת השמן למאור ולשמן המשחה ולקטור את הסמים כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא לכל המלאכה אשר סיבה אדוני לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבם לאדוני ויאמר משה אל בני ישראל ראו קרא אדוני בשם בסלאל בן אורי בן חור למטה יהודה וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה בתבונה ובדעת ובכל מלאכה ולחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלות ובחרושת עס לעשות בכל מלאכת מחשבת ורהורות נתן בליבו והאוליה בן אחי שמח למתדן מילי אותם חוכמת לב לעשות כל מלאכת חרש וחושב ורוקם בתכלת ובארגמן בתולה השני ובשש ועורר עושה כל מלאכה וחושב מחשבות ועשה וסלל והוליאב וכל איש חכם אשר נתן
חוכמה ותבונה בהמה לדעת לעשות את כל מלאכת עבודת הקודש לכל אשר ציווה אדוני. ויקרא משה אל בצלאל ואל ההוליו ואל כל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמה בליבו כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותה. ויקחו מלפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש איש איש ממלאכתו אשר הם מעושים. ויאמרו אל משה למור מרבים העם להביא מידי העבודה למלאכה אשר סיבה אדוני לעשות אותה. ויסב משה ויעבירו כל במחנה איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש ויקלה העם מהבים. והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה והותר. ויעשו כל חכם לב בעושה המלאכה את המשכן 10 יריעות 6 מושזר ותכלת וארגמן ותולעת שני קרובים מעשה חושב עשה אותם אורך העירייה האחת 28 במה ורוחב 4 במה העירייה האחת מידה אחת לכל העיריות. ויחבר את 5 העיריות אחת אל אחת ו5 יריעות חיבר אחת אל אחת. ויעש לולאות תכלת על שפת היריעה האחת מכסה במחברת כן עשה בשפת היריעה הכיסונה במחברת השנית. 50 לולאות עשה בריאה האחת ו50 לולאות עשה בקסה היריעה אשר במחברת השנית מקבילות הלולאות אחת אל אחת. ויעש 50 קרסי זהב ויחבר את היריעות אחת אל אחת בקרסים והיא המשכן אחד.
ויעש יריעות עזים לאוהל על המשכן, 12 יריעות עשה אותם. אורך העירייה האחת, 30 במה וארבע אמות רוחב העירייה האחת, מדחת לעשתי עשרה יריעות. ויחבר את חמש העיריות לבד ואת שש העיריות לבד. ויעס לולאות חמישים על שפת העירייה הכיסונה במחברת, וחמישים לולאות עשה על שפת העירייה החוברת השנית. ויעס קרסי נחושת חמישים לחבר את האוהל להיות אחד. ויעס מכסה לאוהל אורות אלים מאות דמים, ומכסה אורות תחשים מלמעלה. ויעס את הקרשים למשכן עשה שיטים עומדים, 10 אמות אורך הקרש ואמה, וחסי האמה רוחב הקרש האחד. שתי ידות לקרש האחד משולבות אחת אל אחת, כן עשה לכל קרשי המשכן. ויעש את הקרשים למשכן, 20 קרשים לפעת נרב תימנה, ו40 אדני כסף עשה תחת 20 הקרשים שני אדנים תחת הקרש האחד, לשתי ידותיו ושני אדנים תחת הקרש האחד, לשתי ידותיו. ולסלע המשכן השנית לפת ספון עשה 20 קרשים, ו40 אדניהם כסף שני אדנים תחת הקרש האחד, ושני אדנים תחת הקרש האחד. ולילקטי המשכן ימה עשה 6 קרשים, ושני קרשים עשה למקוסעות המשכן בירכתיים, והיו תואמים מלמטה ויחדיו יהיו תמים אל ראשו אל הטבעת האחת, כן עשה לשניהם לשני המכסות. והיו שמונה קרשים ואדניהם כסף 16 אדנים, שני אדנים שני אדנים תחת הקרש האחד. ויעז בריחי עשה שיטים 5 לקרשי סלע המשכן האחד, וחמישה וריחים לקרשי סלע המשכן השנית, וחמישה וריחים לקרשי המשכן לירכתיים ימה. ויעש את הבריח התיכון לברוח בתוך הקרשים מן הקסה לקסה, ואת הקרשים סיפה זהב, וטבע אותם עשה זהב בתים לבריחים, ויסף את הבריחים זהב. ויעש את הפרוכת תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש מושזר מעשה חושב עשה אותה קרובים.
ויעש לה ארבעה עמודי שיטים, ויספם זהב ובהם זהב, ויסוק להם ארבעת נכסף. ויעש מסך לפתח האוהל תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש מוזר מעשה רוקם, ואת עמודיו חמישה ואת וביהם, וסיפה ראשיהם וחשוקיהם זהב, ואדניהם חמישה נחושת. ויעש בסלאל את הארון עשה שיטים, המאתיים וחצי אורכו, ואמה וחצי רוחבו, ואמה וחצי קומתו. ויספהו זהב טהור מבית ומחוס, ויעש לו זר זהב סביב, ויסוק לו ארבע טבעות זהב ער, ארבע פעמותיו ושתי טבעות על סלעו האחת, ושתי טבעות על סלעו השנית. ויעץ בדי הששיתים, ויסף אותם זהב. ויבט הבדים בטבעות על סלעות הארון, לשאת את הארון. ויעץ כפורת זהב טהור, המאתיים וחצי אורכה, והמה וחצי רוחבה. ויעש שני חירובים זהב, מקשה עשה אותם משני כסות הכפורת. קירוב אחד מכסה מזה, וכרוב אחד מכסה מזה, מן הכפורת עשה את הקירובים משני כסותיו. והיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו אל הכפורת היו פני הקירובים. ויעש את השולחן עשה שיטים, המאתיים אורכו, והמה רוחבו, והמה וחצי קומתו. ויסף אותו זהב טהור, ויעש לו זר זהב סביב. ויעש לו מסגרת תופח סביב, ויעש זר זהב למסגרתו סביב. ויסוק לו ארבע טבעות זהב, ויתן הטבעות ער, ארבע הפאות אשר לארבע רגליו. לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים לשאת את השולחן. ויעש את הבדים עשה שיטים, ויסף אותם זהב לשאת את השולחן. ויעש את הכלים אשר על השולחן, את קערותיו ואת כפותיו ואת מנקיותיו ואת הכסבות אשר יוסח בהן זהב טהור. ויעש את המנורה זהב טהור, מקשה עשה את המנורה, ירחה וקנה,
גביעיה, כפתוריה ופרחיה ממנה היו. ושישה קנים יוצאים משדיה, שלושה קני מנורה משדה האחד, ושלושה קני מנורה משדה השני, שלושה רביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, ושלושה רביעים משוקדים בקנה אחד, כפתור ופרח, כן, לששת הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה ארבעה רביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה וכפתור וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, לששת הקנים היוסעים ממנה. כפתוריהם וקנותה ממנה היו כולה מקשה אחת זהב טהור. ויעז את נרותיה שבעה, ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור. כיכר זהב טהור עשה אותה ואת כל כליה. ויעז את מזבח הקטורת עשה שיטים, אמר כה ואמר רוחבו רבוע, והמאתיים קומתו ממנו היו קרנותיו. ויסף אותו זהב טהור, את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו. ויעס לו זר זהב סביב, ושתי עשה לו מתחת לזרוע שתזר אותיו על שני סידיו, לבדים לבדים לשאת אותו בהם. ויעש את הבדים עשה שיטים, ויסף אותם זהב. את שמן המשחה קודש ואת קטורת הסמים טהור, מעשי רוקח. ויעש את מזבח העולה עשה שיטים חמש אמות אורכו וחמש אמות רוחבו רבוע ושלוש אמות קומתו. ויעז קרנותיו
ארבעה פינותיו ממנו היו קרנותיו, ויסף אותו נחושת, ויעש את כל כלי המזבח, את הסירות ואת היעים, ואת המזרקות, את המזרעות ואת המחתות, כל כליו עשה נחושת. ויעש למזבח מחבר מעשה רשת נחושת תחת כר קורבו מלמטה עד חסיו. ויסעוק ארבע טבעות בארבע כסבות למחבר הנחושת בתים לבדים. ויעש את הבדים עשה שיטים ויסף אותם נחושת. ויבא את הבדים בטבעות על צלעות המזבח לשאת אותו בהם נבוב לוחות עשה אותו. ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במרות הסובעות אשר סבעו פתח אוהל מועד. ויעש את החסר נפעת נרב תימנה קנעי החסר שש מושזר מאה באמה עמודיהם 20 ואדניהם 20 נחושת ובה העמודים וחשוקיהם כסף. ונפעת ספון מהבמה עמודיהם 20 ואדניהם 20 נחושת ובה העמודים וחשוקיהם כסף. ונפת ים כלעים 50 במה עמודיהם 10 ואדניהם 10 ובה העמודים וחשוקיהם כסף. ונפת קדמה מזרחה 50 במה כלעים 15 אמה אל הכתף עמודיהם שלושה ואדניהם שלושה ולכתף השנית מזה ומזה לשער חסר כלעים 15 אמה עמודיהם שלושה ואדניהם שלושה כל קלעי חסר סביב שש מושזר והדנים לעמודים נחושת והעמודים וחשוקיהם כסף וסיפוי ראשם כסף והם מחושקים כסף כל עמודי חסר. ומסך שער חסר מעשה רוקם תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר ועשרים אמה אורך וקומה ורוחב חמש אמות לעומת קרעי חסר. ועמודיהם ארבעה ואדניהם ארבעה נחושת ובהם כסף וסיפור ראשיהם וחשוקיהם כסף. וכל היתדות למשכן ולחסר סביב נחושת.
אלף עקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. ובסלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר סיבה אדוני את משה, ואיתו אהוליאב בן אחי סמך למטה דן חרש וחושב ורוקם בתכלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש כל הזהב העשוי למרחה בכל מלאכת הקודש והיא זהב התנופה תשע ועשרים כיכר ושבע מאות ושלושים שקל בשקל הקודש וכסף פקודי העדה מעט כיכר ואלף ושבע מאות וחמישה ושבעים שקל בשקל הקודש בקע לגולגולת מחסית השקל בשקל הקודש לכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ל-600,000 ו-3,550 ויהי מעט כיכר הכסף לסקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת מעט אדנים למעט הכיכר כיכר לאדן ואת האלף ושבע המאות וחמישה ושבעים הסבבים לעמודים וסיפר השם וחישק אותם ונחושת התנופה שבעים כיכר ואלפיים וארבע מאות שקל ויעס בה את אדני פתח אוהל מועד ואת מזבח הנחושת ואת מחבר הנחושת אשר לו ואת כל כלי המזבח ואת אדני חסר סביב ואת אדני שער חסר ואת כל יתדות המשכן ואת כל יתדות החסר סביב ומן התכלת והארגמן ותולעת השני עשו ברדי סרד לשרת בקודש ויעשו את ברדי הקודש אשר לאהרון כאשר ציווה אדוני את משה ויעס את האפות זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר וירקעו את פחי הזהב וכיסס בדילים לעשות מתוך התכלת ובתוך הארגמן ובתוך תולעת השני ובתוך השש מעשה חושב
כתפות עשו לו חוברות, על שני כסותיו חובר. וחשב עפודתו, אשר עליו ממנו כמעשהו זהב, תכלת וארגמן ותולעת שנים ושש מושזר, כאשר סיבה אדוני את משה. ויעשו את אבני השוהם מוסבות משבצות זהב, מפותחות פיתוחי חותם על שמות בני ישראל. וישם אותם על כתפות האפוד אבני זיכרון לבני ישראל, כאשר סיבה אדוני את משה. ויעש את החושן מעשה חושב כמעשה אפוד, זהב תכלת וארגמן ותולעת שנים ושש מושזר. רבוע היה כפול עשו את החושן, זרת אורכו וזרת רוחבו כפול. וימלאו בו ארבעה טורי אבן, טור אודם פתדה וברקת הטור האחד, והטור השני נופך ספיר ויהלום, והטור השלישי לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי תרשיש שוהם וישפה מוסבות משבסות זהב במילו אותם. והאבנים על שמות בני ישראל הן נשתם עשרי על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו לשנים עשר שבת. ויעשו על החושן שרשרות גברות מעשה אבות זהב טהור. ויעשו שתי משבסות זהב ושתי טבעות זהב, ויתנו את שתי הטבעות על שני כסות החושן, ויתנו שתי העבותות הזהב על שתי הטבעות על כסות החושן, ואת שתי כסות שתי העבותות נתנו על שתי המשבסות, ויתנו על כתפות האפוד אל מול פניו. ויעשו שתי טבעות זהב, וישימו על שני כסות החושן, על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתם. ויעשו שתי טבעות זהב, ויתנו על שתי חטפות האפוד מלמטה ממול פניו לעומת מחברתו ממעל לחשב האפוד. וירקסו את החושן מטבעותיו, האפוד.
בפתילתכלת להיות על חשב האפוד ולא יזח החושן מעל האפוד כאשר סיבה אדוני את משה ויעש את מעיל האפוד מעשה עורך כליל תכלת ופי המעיל בתוכו כפי תחרה שפה לפיו סביב לא יקרייע ויעשו על שולי המעיל רימוני תכלת וארגמן ותולעת שנים מושזר ויעשו פעמוני זהב טהור ויתנו את הפעמונים בתוך הרימונים על שולי המעיל סביב בתוך הרימונים פעמון ורימון, פעמון ורימון, על שולי המעיל סביב, לשרת כאשר סיבה אדוני את משה. ויעשו את הקוטנות שש מעשה עורך לאהרון ולבניו, ואת המסנפת שש, ואת פערי המרבעות שש, ואת מכנסי הבד שש מושזר, ואת הבנת שש מושזר, ותכלת וארגמן, ותולעת שנים מעשה רוקם, כאשר סיבה אדוני את משה. ויעשו את סיסנזר הקודש זהב טהור, ויכתבו עליו מכתב פיתוחי חותם קודש לאדוני. ויתנו עליו פתיל תכלת לתת על המסנפת מלמעלה כאשר סיבה אדוני את משה. ותכל כל עבודת משכן אוהל מועד ויעשו בני ישראל כחור אשר סיבה אדוני את משה כן עשו ויביאו את המשכן אל משה את האוהל ואת כל כליו כרסיו כרשיו בריחיו ועמוד עבד עניו ואת מכסי עורות האלים המודמים ואת מכסי עורות התחשים ואת פרוכת המסך את ארון העדות ואת בדיו ואת הכפורת את השולחן את כל כליו ואת לחם הפנים את המנורה הטהורה את נרותיה נרות המערכה ואת כל כליה ואת שמן המאור ואת מזבח הזהב ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת מסך פתח האוהל את מזבח הנחושת ואת מחבר הנחושת אשר רואית בדיו ואת כל כליו ואת הכיור ואת קנו את קלעי חסר את עמודיה ואת אדניה ואת המסך לשער חסר את מטריו ותדותיה ואת כל כלי עבודת המשכן לאוהל מועד את בגדי השרד לשרת בקודש את בגדי הקודש לאהרון הכהן ואת בגדי בניו לכהן
כחור אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בני ישראל את כל העבודה. וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה כאשר ציווה אדוני, כן עשו. ויברך אותם משה. וידבר אדוני אל משה לאמור, ביום החודש הראשון באחד לחודש תקים את משכן אוהל מועד, ושמת שם את ארון העדות, וסקות על הארון את הפרוכת, והבאת את השולחן, וערכת את ערכו, והבאת את המנורה, והעלית את נרותיה, ונתת הזהב לקטורת לפני ארון העדות, ושמת את מסך הפתח למשכן, ונתת את מזבח העולה לפני פתח משכן אוהל מועד, ונתת את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שם מים, ושמת את החסר סביב, ונתת את מסך שער החסר, ולקחת את שמן המשחה, ומשכת את המשכן ואת כל אשר בו, וקידשת אותו ואת כל כליו, והיה קודש, ומשכת את מזבח העולה ואת כל כליו, וקידשת את המזבח, והיה המזבח קודש קדשים, ומשכת את הכיור ואת קנו וקידשת אותו, והקרבת את הארון ואת בניו אל פתח אוהל מועד, ורחצת אותם במים, והלבשת את אהרון את בגדי הקודש, ומשכת אותו וקידשת אותו, וכיהן לי ואת בניו תקריב, והלבשת אותם כותונות, ומשכת אותם כאשר משכת את אביהם, וכיהנו לי והיית להיות להם מושחתם לכונת עולם לדורותם. ויעש משה ככל אשר ציווה אדוני אותו כן עשה. ויהי בחודש הראשון בשנה השנית באחד לחודש הוקם המשכן. ויקם משה את המשכן, ויתן את אדניו, וישם את קרשיו, ויתן את בריחיו, ויקם את עמודיו, ויפרוס את האוהל על המשכן, וישם את מכסה האוהל עליו מלמעלה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח וייתן את העדות אל הארון, ויישם את הבדים על הארון, וייתן את הכפורת על הארון מלמעלה, ויבא את הארון אל המשכן, ויישם את
פרוך את המסך ויסך על ארון העדות כאשר סיבה אדוני את משה ויתן את השולחן באוהל מועד על ירח המשכן צפונה מחוץ לפרוכת ויערוך עליו ערך לחם לפני אדוני כאשר סיבה אדוני את משה ויישם את המנורה באוהל מועד נוכח השולחן ער ירח המשכן נרבה ויעל הנרות לפני אדוני כאשר סיבה אדוני את משה ויישם את מזבח הזהב באוהל מועד לפני הפרוכת ויקטר ערב כתורת סמים כאשר סיבה אדוני את משה ויישם את מסך הפתח למשכן ואת מזבח העולה שם פתח משכן אוהל מועד ויעל עליו את העולה ואת המנחה כאשר סיבה אדוני את משה ויישם את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח ויתן שם מים לרוחסם ורחסו ממנו משה ואהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם בבואה קורבתם אל המזבח ירחסו כאשר סיבה אדוני את משה ויקם את החסר סביב למשכן ולמזבח ויתן את מסך שערי חסר ויחר משה את המלאכה ויחסה ענן את אוהל מועד וכבוד אדוני מלא את המשכן ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד כי שכן עליו הענן וכבוד אדוני מלא את המשכן ובעלות הענן מעל המשכן יסעו בני ישראל בכל מסעיהם ואם לא יעלה הענן ולא יסעו עד יום העלותו כי ענן אדוני על המשכן יומם ואש תהיה לילה בו לנכל בית ישראל בכל מסעיהם